קודם כל, לברך אותך על זה שבאת ליפו. שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. אחרי זה לגבי המשחק. היינו מחצית ראשונה, ועד ה-2-1 שלנו, לא נראינו על המגרש. היה מאוד קשה. האמת שלא נראינו טוב, והיו פה הרבה מאוד סימנים של לחץ, של חוסר ביטחון. זה היה מאוד בולט. אבל זה טבעי, זה לגיטימי. אני חושב שזה לא הייתי יכול לצייר תסריט יותר טוב כדי לחזור למסלול, להחזיר את הביטחון לשחקנים, אבל האמת היא שמעכשיו אנחנו חייבים לעבוד מאוד מאוד קשה ולחשוב כבר על המשחק הבא. חייבים ליצור רצף, אנחנו מסוגלים לזה. עם עבודה קשה אני חושב שאנחנו נהיה קבוצה מאוד טובה. יש לנו עכשיו שבועיים פגרה. בטח אני מקווה שאחרי הפגרה הזאת נראה יפו חדשה. קבוצה ש... קצת להעמיד אותם נכון על המגרש, לעשות את ה... קודם כל, משה עונן עשה פה עבודה מדהימה, וכנראה היה לו חוסר מזל, אבל זה זמן מצוין עכשיו לעבוד על הכושר גופני, לעבוד חזק, לעבוד מאוד מאוד קשה. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה. לעבוד מאוד מאוד קשה, ולדי, בהצלחה. תודה. וחייבים, אנחנו חייבים לייצר איזשהו רצף, להחזיר את כוח ההרתעה למכבי יפו, להיות מאוחדים. ולחזור כמו ב-20 דקות האחרונות מהפגרה הזאת. כמה היה חשוב לך שביטון יכניס, דווקא ביטון יכניס את הגול אחרי ההחמצה? היה חשוב לי יותר בשבילו, היה חשוב לי בשבילו, כי הוא עובד מאוד קשה באימונים, בשביל הביטחון שלו. הוא עבר שבוע לא קל. זה היה כיף שהוא צריך לסיים את הגול. כן, עבר שבוע מאוד מאוד קל, אבל משה הוא שחקן שאם אנחנו נוריד ממנו את החלודה ונשפר לו קצת את הכושר. הוא מעל הליגה. אני חושב שמשה שחקן שיגיע כל משחק למצבים, וברגע שהוא יחד, אז אנחנו גם נרוויח אותו. טוב, אז מה אנחנו נאחל לנו? נאחל פגרה נעימה, שקטה של עבודה קשה, שבת שלום. שיהיה לנו רפצה. שיהיה לנו הרבה רגעים כאלה. מגיע לקהל הזה. יאללה, שיהיה לנו שבת שלום, אוהבים אותך.